להתחיל, ואל תסתירי את הפנים מהאגדה. 11 מריקות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה זה, הלילה זה כולו מצה. הלילה זה כולו מצה. שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, שאר ירקות. הלילה זה, הלילה זה כולו מאור. הלילה זה כולו מאור. ובכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת, אפילו פעם אחת. הלילה זה שתי פעמים. הלילה זה שתי פעמים. שאל תגידו. פיין, ביחד. מה אומר? בוא נסיים. כשנסיים אישה יגיד. ניתן לך לסיים את זה. אוקיי. נמשיך עם המילים. בכל הלילות אנו יושבינו בין נסובין, ונשבינו בין נסובין. הלילה זה כולנו מסובין. הלילה זה כולנו מסובין. שוב תגידו. אני אינני מסביר. כל הכבוד לאישה יש בדיחה קבועה שהיא שרה את הקטע הזה, אז הוא אומר, אנחנו לא עשויים מסובין. אני לא עשיתי. ואם אני לא עשוי מסובין. ואז היא מסבירה לו שמסובין זה לא הכוונה שהוא עשוי מסובין. נהדר. זהו, אפשר לסגור? באמת מאוד יפה.